Was that take a picture? Mm-hmm. Oh, hi. אל תתני לי להפריע לך, את קומנית בעבודה. צעירת באקריליק. אני לא מפריע לי, את עוזרת לי. תחי קצת מים, זה קצת יבש בוש. ותערבבי, לא, לפני שאת שמה לכאן, ואז תמיד להרבב עם צבע חדש. להרבב, להרבב. אחרת זה יהיה בדיוק ככה גושים כאלה. וואו, לולו. מה זה האדום הזה? מה? מה זה האדום הזה בצד? זה. הקו האדום הזה, הפס. זה very large red gate. את יודעת למה יש gate? לא. You want to see this house by the side. את יודעת למה this house עם gate? לא רק plain house. למה? You want to see this very bad dog. A person who was the only dog. What was it? מה הוא הולך לעשות? אם הוא לא רוצה שהווירי בדוג יש פריידן דה פיפה. אז יש לו גדר אדומה? אהה. הבנתי. כי הוא רוצה. אוקיי, הסבר טוב מאוד. ולמה יש עננים כל כך הרבה? בגלל זה about rain. It's about rain. אוקיי. איך קוראים לציור הזה? קוראים לזה ציור הוורד. הכי יפה בוורד. ומה עוד את הולכת לצייר, שעוד מעט נראה בטח? עוד מעט אתם תראו פיפה. את הולכת לצייר אנשים? אוקיי, כשאני אחזור מהריצה, תראי לי. את זוכרת איך אמרנו לעבוד כשאת רוצה לעבוד עם קווים דקים? אוקיי.